תגיד, קצין דתי, נניח, עם תפיסת עולם אחרת, שונה, לא מכיל, חושב שיש פה אויב שרוצה להרוג אותנו, ושכל עוד יש תקווה, הוא ימשיך לרצות להרוג אותנו. קצין ז'בוטינסקאי, יכול להתקדם בצהל? יכול לעבור את התת-אלוף? הבעיה היא, ואני ברשותך כן רוצה לשים את העניין של הדתי בצד, ולא לנסות להינעץ דווקא בכיפה של הראש. אוקיי, אתה יודע, בעמדות שונות. אבל קשה לו מאוד להישמע ולהביע את דעתו, בלי שאוטומטית יסומן כחריג וכבעייתי, ולא אגיד הוא שם בצד, אבל לדעתו תילקח מה שנקרא עם הערת הזרה. איך עשו את זה? לי עשו את זה. התנתקות? לי עשו את זה בהתנתקות, נכון. אני הייתי בתפקיד קצין האג"ם של אוגדת יהודה ושומרון. קיבלתי ממפקדי דאז גדי איזנקוט משימה להכין, שהכל עוד היה סודי ומוקדם, להכין את העמדה המקצועית. הכנתי עמדה מקצועית על ההתנתקות בצפון השומרון, כי אנחנו היינו ביהודה ושומרון. הסברנו למה זה לא טוב. כל מה שאמרנו, דרך אגב, שיקרה בצפון השומרון, עין ערך ג'נין של היום, קרה אחד לאחד, כבר אז, לא רק היום. וכשעמדתי המקצועית הוצגה בפורום מקצועי רלוונטי, באמת בצורה לא מתלהמת ולא קיצונית, אלא עניינית, התשובה שקיבלתי, אתה מדבר מהפוזיציה, מה שנקרא, מהכיפה ומקום הגורים. מה אם היית קיבוצניק מהעמק או קיבוצניק מהצפון, הדעה שלך הייתה מקצועית. עצם העובדה של אדון וינר לבש כיפה, הפכה את הדעה שלו לעמדה מפוזיציה. אז אני רוצה להגיד, אתה לא יכול להגיד, אני מניח שהרבה קצינים דתיים מרגישים את זה, ואולי מצנזרים את עצמם. אולי אומרים, אם כדי להתקדם, או לא דתיים, או מי שחושב אחרת, כדי להתקדם בצבא, כדי למצוא את הסוס שיעלה אותך למעלה, אתה לא יכול להביע עמדות, כאילו, נקרא לזה אסרטיביות תוקפניות. בעיתות, לא בדיוק שלום, כי אנחנו תמיד באיזשהו סוג של מתיחות, אבל בעיתות לא מלחמה, כשהמצב הוא לא סוער, בועט והיסטרי, מי ששומר על עצמו בקונצנזוס, זאת אומרת, לא מרגיז, לא מעצבן, לא נושא נאומים נלמים מצד אחד, או עושה דברים קיצוניים מצד שני, הסיכוי שלו להתקדם הוא הרבה יותר גדול. לבינוניות יש סיכוי יותר טוב להתקדם. זאת לא אמירה טובה על צה"ל. נכון, זאת לא אמירה טובה על צבאות בכלל, וצה"ל הוא דוגמה שהיא לא שונה לצערי בפרט. אתה רואה את הקצינים הבועטים, האסרטיביים, ברמות הטקטיות זה עוד עובד יפה, כשזה מתחיל להגיע לרמת המגד פלוס מינוס, כבר מתחילים לסמן מי הבעייתי, ואז אתה כבר מאוד תלוי באג'נדות ובחברים ובקשרים, ופה כן נכנס העניין הדתי, כי בסוף כשיש את החבורה ואת החברות ואת אותו קצין דתי, שלא מתערב ולא מסתובב בסופי שבוע ובאירועים, ויש לו בדרך כלל משפחה עם הרבה ילדים והוא עסוק בהם, הוא יהיה פחות עם החבר'ה, וכן, זה בהכרח משפיע גם על היכולת שלו להתקדם ולמצוא את עצמו בליבת העשייה.